אז איך היה בסרביה, תגיד לי? הלכנו שם לשמור על כלבה. לא מעניין. מה היה מעניין בסרביה? מה ראית מעניין? אני אראה לך מקומות שצילמתי. תספר לי עכשיו על מקומות. וזה גם נהדר. לא מעניין אותי תמונות שלך. הרבה יפה. אמוציות. מה אהבת שם? קודם כל מה אהבת שם בארץ? אני אגיד. קודם כל מתגביר. דבר שני, בבוקר היינו... דנו ליד איזשהו... איפה גדת? בית מאפה. אוי, זה טעים בטח היה. באמת. מה מאפה של הבוקר. מחירים טובים, טעים מאוד. אחרי הארץ בכל המקומות מחירים טובים. לא יודע למה חזרתי. באמת? בסרבי אתה רוצה להיות? הנה סרבי. סרבי אחד גדול. אני מסרבב. מסרבב מארץ. אני מסרבב מארץ. לא, יש לך בדרך למס הכנסה. אנחנו נלמד אותם לקח. אנחנו נראה להם מי אני. לא רוצה להראות להם מי אני. אני רוצה שכל יהיה בסדר. אז אני אראה להם מי אני. כבר ראו מי אני. לא יודע אם יש להם עסק. מסוכן. זה היום שסק. אני פעם עבדתי כאן, בעניין הזה. כן. בפפירי. מכרתי איזה ברנד מאוד מאוד יקר. נורווגיה. לא, רק ישראלים ואיטלקים ככה מתנהגים. כמו ברברים, כל השאר מתנהגים בסדר. הם הרבה יותר רגועים. כן, ישראלים ואיטלקים באירופה רואים, אם מישהו מצפצף זה ישראלי ואיטלקי. כן, כי יש מלא אנרגיה. מלא אנרגיה, מלא כוח, אין מה לעשות. אני אגיד לך משפט, תגיד לי אם זה בסדר. מה? הנהג הישראלי, כן? או, אני אחרי. מה עם הנהג הישראלי? הנהג הישראלי, הדלק המניע שלו זה הצופה. כן, כן. וגם רצון להשיג את כולם ולהגיד, אני באתי ראשון, אני הגעתי ראשון. כן, זה בגדול. טוב, זה גם מה שמייחד כל הגברים. רצון להגיע ראשון. אל תכלל לי. גם גבר וגם אחד. בסדר, קיבלתי. כמובן אני גבר, כמובן הראש. תראה איזה פחים. יפים, כן. אוקיי. יש שם פסלים שאין בארץ. ארכיטקטורה של אירופה כזאת. כן. טוב, זה בכל אירופה. הגנים החדשים מקלקלים את השיש. כמו כאן בערך, תסתכל. זה בדיוק העניין. זה בסדר, וזה בסדר, וזה בסדר. זה מה שיש. וזה התמונה שיש. אנחנו סיימנו כל הדברים, אנחנו סיימנו כל הדברים במס הכנסה, זה היה כמו בנס, וליווי של אלברט יעיל פלוס, זה מה שאני יכולה להגיד, כי הוא לא רק יודע מה לעשות, הוא גם יודע להגיד מילה מאוד נכונה בזמן הנכון, פשוט הכל הסתכל, תודה רבה, כבוד רב. קוב, יש מסמכים. מלא מסמכים, רגע, יש עוד טוב. תודה רבה, ביי ביי.